טוב, עכשיו רק ציוץ אחרון, תראו את בני גנץ, שמבקש היום להקים ועדת חקירה ממלכתית. אגב, הוא אומר שהוא יעלה את זה להצעת מחליטים בממשלה, ההזדמנות הבאה שלו היא בשני ביוני, מה שאומר שעד אז זה לא יקרה. בואו נראה דברים שהוא אומר. בעת הזו כבר לא מספיק שניקח אחריות על מה שהיה. חובה עלינו לקחת אחריות ולפעול כדי שזה לעולם לא יקרה שוב. הדרך היחידה לעשות זאת היא באמצעות ועדת חקירה ממלכתית שצריכה לקום בהקדם. בכוונתי להגיש בקרוב הצעת החלטה להקימה כדי שהוועדה תוכל להתארגן לקראת תחילת עבודה בתאריך שיוסכם. זה המעשה הנכון להמשך תפקודה של המדינה, וזה גם יסייע לנו באתגרים המשפטיים הבינלאומיים שניצבים לפתחנו. מיליון שקל למי שיסביר לי איך ועדת חקירה ממלכתית תסייע לנו באתגרים בינלאומיים. איך זה יסייע לנו? אני מיד פונה אליך, פרופסור, אני רק אגיד, אתה יודע מה? תסביר לנו באמת, בקליפתו של אגוז שנייה, כי אתה תדע יותר טוב ממני, ועדת חקירה ממלכתית היא בראשות שופט עליון, שממונה על ידי נשיא העליון, נכון? כן, אני אגיד, זה יעזור לנו בזירה הבינלאומית כמו שבגץ עזר לנו מול האג, אוקיי? על השכפ"ץ. זה דבר ראשון. עכשיו, טוב, אבל פה גם בתיאוריה אין הקשר. אני רוצה להגיד משהו שנייה על ועדת החקירה. אני בן אדם מתון, ממלכתי, אני מתנגד להקמת ועדת חקירה ממלכתית. כי מי שממנה את יושב ראש הוועדה זה נשיא בית משפט עליון פוגלמן, שיש סבירות שימנה את חיות או את מזוז, ואז אתה מקבל את האויבים של המערכת הפוליטית שאמורים לחקור אותם, כאשר יש שאלה גם לגבי האחריות של המערכת המשפטית למה שקרה סביב פסק הדין בעניין הפרימטר, שבעצם גרם להתפוררות עקיפה של הגדר. אז זו לא דרך המלך. דרך המלך זה להקים ועדה שהעם או הנציגים של העם בוחרים בהסכמה את השופטים, ולא שהשופטים שופטים עכשיו את העם. אבל בהגדרה, מי שבוחר זה ועדת חקירה ממלכתית נבחרת על ידי נשיא בית המשפט העליון, נכון? טוב, יש פרלמנטרית. ראש הוועדה. ומי קובע את המנדט? אני לא רוצה לטעות בזה. הממשלה. הממשלה קובעת את המנדט. אם תוקם ועדת חקירה ממשלתית, דרך אגב, המנדט למי שלא מבין, המנדט רק שאנשים יבינו, המנדט למי שלא מבין, זה מה נבדק. כן, אבל זה יהיה טריקי, כי כמו שאנחנו רואים, גם כאשר אתה כותב חוק, בית משפט מפרש את החוק בצורה מאוד יצירתית, אני לא יודע כמה המנדט הזה יישאר כמו שהם קבעו. קודם כל, בוא נזכור שוועדת חקירה ממלכתית הוקמה עוד בשנים עבור, כי אז באמת המערכת המשפטית לא הייתה בשיח של ימין ושמאל. אף אחד לא חשד באגרנט שהוא חותר לאן שהוא מנסה, באמת היה אמון. פה כבר אין אמון, זה ברור שאם ימונה מזוז, אז כל הצד הימני לא יאמין לו, ואם ימונה לא בסולברג, אז אולי הצד השמאלי לא יאמין לו. ועדת חקירה, או שצריך להתחיל קצת לרענן את ההגדרה של ועדות חקירות ממלכתיות, לרענן, כי מה לעשות, מה שהתאים לפעם לא מתאים להיום, או ללכת לוועדת חקירה פרלמנטרית בזירה הבינלאומית, גם בתיאוריה זה לא יכול לעזור לנו, כי זה בודק את הכשלים של צה"ל, זה לא בודק פשעי מלחמה או דברים מהסוג הזה. לכן אין רלוונטיות. בני גנץ כרגע לא זורק סתם מילים. כן, כאילו זה עניין פנימי שלנו. בני גנץ כרגע לא זורק סתם מילים כדי להישמע חכם, ושיהיה לכם ברור, אני רק אגיד שבשנים האחרונות מקימים יותר ויותר ועדות חקירה ממשלתיות, ששם הממשלה יכולה לבחור את היושב ראש, ויש לה סמכויות די דומות. לא, גם אין הבדל מהותי בין הסוגים. אבל אז השמאל לא יאמין למינויים שלהם. לא יכול להמליץ על חקירה פלילית. צריך מישהו בהסכמה בין ראש האופוזיציה ליושב ראש הקואליציה, מישהו בהסכמה על שני הצדדים. מה, אני חושב שזה מזכיר לי את השיח שפתחי קוד דיבר עליו, על אווירת סוף המלחמה. מה הוועדה עכשיו? כאילו, מה, אתה מבין שיש עשר חטיבות ועד עכשיו? על מה אתה מדבר? הרי הרמטכ"ל רצו לעשות, מבקר המדינה, מסכן, רצה לעשות, לקבל כמה ניירות מהרמטכ"ל, הרמטכ"ל אומר לו, תקשיב, על מה אתה מדבר? אנחנו פה באמצע מלחמה. תאר לעצמך שעושים עכשיו ועדת חקירה ממלכתית, וכל המפקדים עכשיו בצבא, שאמורים להביא לנו ניצחון, ממוקדים 100% הם אמורים להיות בלחימה, יצטרכו להתחיל להתעסק עם ועדת חקירה ממלכתית. אנחנו צריכים לנצח בעזה. עוד יש לנו מלחמה ענקית בלבנון, אנשים לא מבינים את זה. הולך להיות מלחמה קשה מאוד בלבנון. איזה ועדת חקירה אתה מדבר עכשיו? ודרך אגב, שכשתהיה ועדה, לא יודע איזה סוג היא תהיה, בעוד שנה, בעוד שנה וחצי, כדאי שהיא תבדוק 20 שנה אחורה את כל הרמטכ"לים, את כל הקיצוצים שהיו בצבא, כל אלה שלא קנו את החימושים, כל אלה שקיצצו את היבשה. דרך אגב, זה מעניין. גנץ הוא בעצם טרנד הדה-אסקלציה, נכון? הוא לא רוצה אסקלציה כמו האמריקאים, אבל ועדת חקירה עכשיו זה הכי אסקלציה שיש בתוך מדינת ישראל. הסאבטקסט שלו, אנחנו שומעים בתוכו שהוא אומר בחירות עכשיו, הוא אומר, אני לא הפסקת מלחמה, את כל הדברים שאנחנו מכירים שהוא אומר. היום ישב אצלי באולפן יוסיאן,
והוא אמר, אתם סתם ימין מבכיין ומתקרבן. תראו, אתם רוצים שלום, ובשביל השלום שלכם אתם מוכנים לא להילחם על הדברים, ואתם רוצים אחדות. ובינתיים, ראינו גם את אייזנקוט מקודם, הולך עם הדגלים ברחובות, הם לא אכפת להם לשרוף את המדינה ברגעים הכי חשובים. זה היה לפני, רק נגיד. כן. אייזנקוט זה לפני. סבבה, אבל בכל מקרה, אנחנו רואים שגם עכשיו, ברוך השם, בתקופת המלחמה, אפשר להגיד ועדת חקירה, ואפשר להגיד... לא, זה יאיר לפיד שורף, נעמה לזימי שורפת, זה היה נוח. בסדר, זה עדיין קורה, ואני אומרת, אז יכול להיות שבאמת אנחנו לא מספיק יודעים למשול, כי אני אגיד לך מה קורה, לא שחס וחלילה, אני מדברת עכשיו נגד האחדות. רק מה שיוצא שהמחירים שאנחנו משלמים בשם הנאורות והרצון באמת ללכת ולבוא לקראת, זה לראות את הסרטון של התצפיתניות אתמול. מה שקרה לנו ב-7 באוקטובר הוא תוצאה שמרוב שהיינו רחמנים ומאוחדים ולא שולטים ביד תקיפה, ואני חושבת לא עוצרים אנשים כאלה כמו גנץ במקום הנכון, אז אנחנו מקבלים את מה שמקבלים עכשיו. ראינו קודם את הקטעי הארכיון האלה, וכל כך הלב כואב לראות כאילו איפה כל אחד היה לפני השבעה באוקטובר. אתה רואה את אייזנקוט, בא לך לצעוק, עוד מעט תהיה המלחמה, אתה תשלם לצערנו מחיר אישי כואב שהבן שלו נפל. אתה רואה את הרמטכ"ל, אני בטוח כמה כואב לו, ואת כולם, ואתה אומר, מה עשינו אז? והחשש שלי, בהמשך למה שאומר אביבי, שלא נסתכל על הימים האלה, שבין עזה ללבנון, ונגיד, מה עשינו בין עזה ללבנון? זה היה הזמן לדון בוועדת חקירה, ועוד פעם לסכסך. אני אומרת, בין עזה לרפיח, יהיה לך מספיק שאלות. זה לא אפשרי, זה לא אפשרי. אני רוצה להתקדם, רק אגיד לכם דבר אחד. אם אתם רוצים, במדינת ישראל, שלא יתוקנו ליקויים, תקימו ועדת חקירה ממלכתית. ואיך אני יודע? מירון. לא, איזה מירון. כי אחרי מלחמת יום כיפור, קמה ועדת אגרנט. ומה קרה 50 שנה אחרי? בדיוק כל הדברים שוועדת אגרנט המליצה לא לעשות כדי לא להיקלע לאותו מצב. בואו נתקדם.